וקיבל היהודים יום למד ג'. כי מצוות צריכות כוונה, דהיינו רעותא דליבה, אם ישים אליו ליבו וכולי, שאין אור אינסוף ברוך הוא שורה, אלא במי שבטל אליו וכולי. אז אנחנו מסבירים כעת את עניינו של הסוס, שהוא תחושת העוצמה והביטחון שיש לי, שמאפשרות לי לפעול. ואדמור הזקן אומר שבקדושה הביטחון מאפשר לי לפעול כשאני בביטול להשם. עכשיו, למה צריך ביטול? כאן הוא אומר שכדי שהמצוות יאירו את אור אינסוף, שזה כל המטרה שלנו בכל הסיפור, להצליח שהשם יאיר בתוכנו, אז כדי שהשם ישרה בתוך המצוות שאנחנו עושים, צריך לקיים אותן מתוך ביטול, מתוך שימת לב להשם שציווה אותן, אם ישים אליו ליבו. למה זה כך? כשאני מקיים מצווה, אז אני יכול להרגיש בעיקר כמה אני משמעותי, שאני זוכה לקיים את המצווה, אבל אז השם לא ממש מתגלה בה, יותר מאדירה אותי. ואז, ולעומת זאת, אני יכול לשים לב שאני משמש כאן כיד האריכתא, יד ארוכה של השם, שליח שלו, ואז אני כן מרגיש את השם בתוך המצווה, באור שלו מאיר בה. עכשיו, בכלל, אדמור הזה כן מסביר בתניא שלהיות שייך להשם זה רק דרך הביטול אליו, כי השם הוא אינסופי, והבריאה רק נראית כלפי חוץ כנפרדת ממנו. וכשמבינים את זה, אז מרגישים חלק מהשם, ואז גם האור שלו מתגלה בנו, אנחנו לא מהווים מחסום לאור שלו. כשלא מבינים את זה ומנסים לנהל איתו מערכת יחסים של שניים שנפרדים, כן, סוג של תן וכך כזה, אני עושה בשבילך וכולי, אז בכלל לא שייכים לקדושה, אדמור זה כן מסביר. ובקטע הבא במאמר עוד נדבר על זה עוד קצת. עכשיו, כמו שאמרנו קודם, מי שנותן לי כוח לפעול עם הביטול הזה זה הסוס, או הביטחון בהשם, שמכוחו אני רץ קדימה. עכשיו, לאן? לאן אני רץ עם הסוס? אומר אדמור הזקן, והנה עניין הסוס, הוא שמוליך את הסוס לרוחבו, למקום, או שמוליך הסוס לרוחבו, סליחה, למקום שאין יכול להגיע לשם מצד עצמו. ויש בזה בית בחינות, שמעלה הוא ערים גדולים ומורידו בקעות גדולות. כך הנה יש בבחינת ביטול זה בית בחינות. כלומר, הסוס מאפשר לביטול להתגלות במקומות שלא היה מתגלה בהם ללא הסוס, ויש בזה שתי בחינות של הביטול הזה, שהסוס לוקח אותנו לשם. גם למעלה, כלומר יותר עמוק בנפש, וגם למטה, כלומר להתגלות כלפי חוץ בצורה טובה יותר. מה הכוונה למעלה ומה הכוונה למטה, איפה זה בנפש, את זה נסביר בקטעים הבאים.